שנייה, אני רוצה להגיד בצורה ברורה ואני לא חוזר על זה יותר. ניתן אישור, האישור הוקרא פה, אני אישית דיברתי עם היו"ר, אני לא אתן פה יד לסחבת ולא אתן יד לחצים על היו"ר. ניתן אישור נקודה, ממשיכים לנקודה הבאה. לא ניתן, תקבלו אחר כך, תגידו מה שאתם רוצים. הלאה, אני לא נותן ליולי וניתן אישור נקודה. מאיר, תמשיך הלאה, תעזוב את זה. אני שם את זה מאחורינו. למה? תפסיקו ללחוץ על יולי, הוא נתן אישור אתמול. הנושא הזה מאחורי, בבקשה. נגמר האירוע. נגמר האירוע. עוד חצי שעה, רבע שעה. הוא אומר שלא. רבע שעה מנסים להתפתח מהעובדה שיש אישור. בבקשה, הנושא הזה מאחורינו. הוא אמר שלא. בבקשה, הנושא הבא. בניגוד. אני אביא לכם מכתב שהוא אמר שלא. אתה לא יודע מה תביא, אני יש לי פה מכתב אחר שלו. בבקשה. אנחנו ממשיכים הלאה. זה לא היה לדעת הנושא הזה. בניגוד. עם כל הכבוד. עם כל הכבוד זה ביזיון. מגי. אני לא מוכן לתקבוצה שלנו. אתה מקיים דיון בלי אישור ואתה בא אליי בטענות? תפסיק עם הביזיון הזה. תמשיך מהר. אני לא יודעת המשפטית אמרה שיש אישור. הישיבה הזאת, בבקשה להתייחס לגופה שלה. הישיבה הזאת מאושרת.